שנת 2025 הייתה שנה מטלטלת בלשון המעטה, אבל הקהילה שלנו הייתה כמה היא עוצמתית וחזקה. תנו לי להראות לכם איך זה נראה מהמכונה. ועכשיו בואו נראה איך זה נראה מהצד שלכם. התנדבות של אנג'וי שהייתה מהממת וממלאה. להרצות כחלק מפרויקט שוות בבית ספר תיכון. בהאקתון של מיכל סלע. וואו, הייתי מנטי בתוכנית מנטורינג, האזנתי לפודקאסט. בבית פתוח בקריית גת. המנטור בקהילת ווין, למנטי נהדרת. האקתון של מיכל סלע, ווינספיריישן, אחת הפאנליסטיות. האחרון היה ווין סיסטרהוד קורס. כך גאה בכם ובסיסטרהוד שבנינו, אין כזה מקום, אין כזו קהילה, תודה שנתתם לי להיות חלק מזה. האקתון של מיכל סלע בעצם זה האקתון שנתי שמאפשר ליצור וליזום פרויקטים, סטארט-אפים שמאפשרים מניעה של אלימות נגד נשים ובקהילה. הייתי חלק מצוות הניהול, משלב הבריינסטורמינג, דרך בניית הצוותים וליווי בשטח בימי התחרות עצמם. בהאקתון של מיכל סלע, עם צוות שהורכב מחברי הווין, זו חוויה מדהימה, מעצימה. ואישית אני חושב ששילוב של חדשנות, טכנולוגיה וקהילה יכולה להביא איתה הרבה דברים טובים ושכדאי לנו להמשיך להתקדם בדרך הזאת. סוג של סגירת מעגל. הרגשתי שאני חייבת לעשות איזשהו ברנדינג מחדש לעצמי, לבין זה שפשוט ישבתי שם. אז קודם כל, חברים יקרים בקהילה, אני רוצה להגיד לכם ממש תודה על מי שאתם ומה שאתם ומה שאתם מביאים ביום-יום. מבחינתי, השיא היה אירועי הפאנלים שעשינו. אני רוצה קודם כל להגיד תודה לכל המשתתפות, ובאמת לחלי איך שהביאה את הפלייבר הזה, אבל בעיקר על הסיפורים המרגשים, שהם המציאות שלנו. בואו נעשה טוב, רק נמשיך לעשות טוב. קהילת ווין היקרה, איזו שנה זו הייתה. שנה מלאת פעילויות עם פאנלים מרתקים, סיורים ומה לא. כספונסר של הקהילה אני גאה מאוד במה שהשגתם השנה הזאת, וכבר מחכה לראות מה תשיגו בשנה הבאה. תודה רבה לכולכם, ואני קורא לכולם לבוא ולהצטרף לקהילה הכל כך חשובה הזאת. מקליטים? יאללה. טוב, שלום לכם וברוכים הבאים לווין פודקאסט. חבר'ה צעירים שלימדתי אותם על הדרך שאני עברתי, על המסלול קריירה שאני עשיתי. שמחתי על ההצעה ועל ההזדמנות לבוא ולהיכנס לתוכנית הזאת ולנסות באמת לתת ערך מוסף. אני לקחתי חלק בתוכנית המנטורים פעם שנייה. ואני הייתי המנטור, בפעם הרביעית. זה תפס אותי במקום שהרגשתי בצומת, וזה עזר לי לעשות שיפט, לזוז, בצורה שמתאימה בשבילי. כאבא ל3 בנות, מאוד חשוב לי להציל נשים ולעזור להם למצוא את הדרך שלהם. אני מאוד שמח שאתה למצוא את הדרך שלהם. אני חושב שזו מטרה מאוד מאוד ראויה, ואני שמח להיות חלק ממנה, וגם מקווה להמשיך להיות חלק ממנה ב-2026. במהלך המפגשים, כל צעד אפילו הכי קטן הוא צעד מאוד משמעותי, וכל שיחה באמת פתחה זוויות חדשות לשנינו. רפורמה של העצמה, של הגדלת ההשפעה, וכמובן של למידה הדדית. ווין בשבילי זה שייכות לקהילה. בשבילי זה הכל, זה כוח נשי, עוצמה נשית שיש לנו אנשים. לבנות רשת שתומכת אחד בשנייה. לצאת מאזור הנוחות. לקחת חלק משינוי שנרקם בעבודה. קהילה שמדברת את השפה, זה פיתוח מקצועי. זו קהילה שרואה את האישה, את היכולות שלה, את החוזקות שלה ואת מה שהיא מביאה לארגון. בשבילי זה העצמה אישית. היכרות מדהימה עם אנשים. שלם שגדול מסך החלקים שלו. קהילה מספר 1 בארגון. איזו שנה מדהימה זו הייתה. תודה לכל מי שלקח חלק בפעילויות שלנו השנה. נמשיך לעשות כדי לקדם עוד נשים בארגון. נתראה ב-2026.